בדור האלקטרוני לכולם, מחר 12:30. טוב, אנחנו בתכונות של טורים ואחריהם משפטי השוואה להתכנסות של טורים. אז יכולו, אנחנו מדברים כל הזמן על הטורים האינסופיים האלה. עכשיו, התכונות האריתמטיות היסודיות הן בדיוק כמו עבור אינטגרלים. אם יש לכם שני טורים מתכנסים, אפשר לחבר אותם איבר איבר. הניסוח הפורמלי יגיד ככה, ניתן לזה כותרת, תכונות של טורים, כדי שזה יהיה רשום אחת ולתמיד. והנה התכונה הראשונה שאומרת, אם הטור סיגמה AN והטור סיגמה BN שניהם מתכנסים, אז גם הטור שנוצר מהחיבור הפורמלי של איברים שהם טור שהאיברים שלהם AN ועוד BN, מחובר אחד מפה ועוד מחובר משם, אז גם הטור הזה מתכנס, וכצפוי סכומו, הסכום הטור הזה, AN ועוד BN, אחד עד אינסוף, שווה לסכום שני הטורים הקודמים. ההוכחה היא מיידית מההגדרה, כי זכרו, כיצד הגדרנו התכנסות של טורים? לקחנו סכומים חלקיים. מה זה סכומים חלקיים? לקחנו N מחוברים ראשונים בטור הזה, אם רצינו לדבר על התכנסות שלו. הפעם אני רוצה לבדוק האם הטור החדש הזה הוא מתכנס. אז מה אני עושה? אני אסתכל בסכומים החלקיים שלו. נאמר, N המחוברים הראשונים. מה הם? N המחוברים הראשונים שלו. אז בואו נכתוב ככה, למשל, AK, סכום של AK ועוד BK, כאשר K הולך מ-1 עד N. שימו לב, אני מחליף באופן חופשי לגמרי את השמות של האינדקסים, אין לזה שום חשיבות, איך נקראים האינדקסים. טוב, זה הסכום החלקי של הטור החדש. סכום חלקי N של הטור החדש. טוב, אבל מצד שני, יש פה מספר סופי של מחוברים, אז אני מארגן לי אותם איך שמתחשק לי. אז אני כותב אותם, סכום של AK, K הולך מ-1 עד N, N מחוברים מ-1, ועוד לחוץ סכום N מחוברים מהשני. שוב, K הולך מ-1 עד N. אבל מה? זה בדיוק הסכום החלקי ה-N-י של הטור ה-1. זה בדיוק הסכום החלקי ה-N-י של הטור השני. ונתון לי שהטורים האלה הם שניהם מתכנסים. אם הם שניהם מתכנסים, אז הסכום החלקי הזה שואף לאיזשהו גבול, כאשר N שואף לאינסוף, וגם הסכום החלקי הזה שואף לאיזשהו גבול, B, כאשר שוב N שואף לאינסוף. טוב, זה אומר שהסכום החלקי של הטור ה-N-י, של הטור החדש, גם הסכומים החלקיים האלה מתכנסים כש-N שואף לאינסוף ל-A ועוד B. גמרנו, זה בדיוק הטענה. זה הכל. באותה צורה אפשר לנסח רק למען פורמליות, תכונה, למשל, אם הטור AK מתכנס, אז גם הטור, שבו אני כופל כל איבר בקבוע, שבו מחוברים הם C כפול AK, אז גם הטור הזה מתכנס, וכמובן סכום הטור החדש, C כפול AK, שווה ל-C כפול סכום הטור המקורי. הנימוק וההוכחה הם בדיוק אותם הוכחות, תסתכלו על הסכומים החלקיים. מה שכדאי פה להעיר, אם נחזור לשנייה ללוח הקודם, הוא ככה, ראו, הכיוון הזה, אם שני הטורים מתכנסים, סכומם מתכנס.
הכיוון ההפוך כמובן לא נכון. אם יש לכם טור, אם טור זה השלישי מתכנס, זה לחלוטין לא אומר ששני הראשונים שניהם מתכנסים. כיוון הפוך לא נכון. כיוון הפוך לא נכון. למשל, תארו לעצמכם שהטור השלישי הוא מורכב מאיברים האיבר ה-AN אני לוקח בתור 1 ו-BN אני לוקח בתור מינוס 1. ואני מסתכל על הטור הזה. זה AN, זה BN. הטור הזה מתכנס? כן, כי כתוב פה 0 ועוד 0 ועוד 0, מתכנס. ומה עם הטורים החדשים? אם אני שובר אותו לסכום של 1ים, סכום של ה-AN'ים ועוד סכום של ה-BN'ים? נו, זה לא מתכנס וזה לא מתכנס, כי זה 1 ועוד 1 ועוד 1. נו, אתם, אין שום קשר בין שני הדברים האלה. אז הכיוון ההפוך לא נכון. טוב, בבקשה. בקול רם יותר לשמע? במקרה הזה התכונה ההפוכה היא נכונה, מכיוון שההפך מלכפול ב-C זה לחלק ב-C, ולחלק ב-C זה כמו לכפול ב-1 חלקי C, אז זה אותו דבר. זו תכונה זהה לעצמה. ההפוך שלה הוא זהה לעצמו. טוב, עכשיו אנחנו עוברים לפרק שעוסק בטורים בעלי איברים חיוביים. למה? כי זה הכי פשוט. שם הניסוחים והתכונות וההשוואות הן כולם הכי פשוטות. כשנגמור עם זה, אז אני אעבור לטורים כלשהם, ובפרט כמובן לטורים שבהם יש אינסוף חילופי סימן, שזה הרבה יותר קשה. אז אני מתחיל עכשיו פרק על טורים בעלי איברים חיוביים. אגב, הרבה פעמים כשאני אומר חיוביים, אני בעצם מתכוון ללא שליליים, חיוביים או אפס, במובן הרחב, זה לא מפריע. טוב, אז זה משפט ההשוואה, שהוא, אתם יכולים ממש לנחש אותו, על פי משפט ההשוואה לאינטגרלים של שני פונקציות חיוביות. נתונים לכם שני טורים בעלי איברים חיוביים. נתון שה-AN'ים גדולים שווים ל-0, ה-BN'ים גדולים שווים ל-0, ונאמר שאחד מהם גדול מהשני, איך אני ניסחתי לעצמי, ו-AN גדול שווה מ-BN. והטור הגדול. אז הטענה היא כזאת, אם כיוון אחד, אם סכום AN מתכנס, אז גם סכום BN מתכנס. אם הטור בעלי איברים הגדולים מתכנס, אז הטור בעלי איברים היותר קטנים ועדיין חיוביים גם כן מתכנס. ולהפך, הכיוון הנגדי זה ניסוח, זה לא, זאת לא טענה חדשה, זאת אותה טענה שקוראים אותה מהכיוון הסוף. אם סיגמה BN מתבדר, מכיוון שזה טור בעלי איברים חיוביים, אם אתם מחברים איברים חיוביים, אם הוא מתבדר, הוא מתבדר בעצם לפלוס אינסוף, אז גם סיגמה AN עושה אותו דבר, כנזכר למעלה. גם הוא מתבדר לפלוס אינסוף. הניסוח והוכחה מקבילים לחלוטין למה שהיה עבור פונקציות חיוביות והאינטגרלים המוכללים שלהם. אני עושה, בעצם אני הולך להגדרה. מה זה הטור AN מתכנס? טור AN מתכנס, אני כותב את סדרת הסכומים החלקיים שלו, והוא שואף לגבול. אז בואו נכתוב. SN זה A1 ועוד A2 ועוד AN. סכום החלקי ה-N של טור 1. נאמר TN זה B1
ועוד בי שתיים, ועוד בי. כן? אז, דבר ראשון, כל AN גדול מכל BN, אז A1 גדול מ-B1, A2 גדול מ-B2, ברור ש-SN גדול שווה מ-TN. AN גדול שווה מ-BN, לכל N, אז יוצא מכאן ש-SN גדול שווה מ-TN. עוד דבר אחד צריך להגיד עליהם. מה קורה כשאתם עוברים מ-SN ל-SN ועוד אחד? תעברו ל-SN ועוד אחד, אז אתם מוסיפים עוד מחובר אחד, אבל אתם מוסיפים מחובר חיובי. אז הוא רק נעשה יותר גדול. אז זה אומר SN סדרה עולה. SN גם סדרה עולה, כי SN ועוד אחד זה בדיוק מורכב. מעין המחוברים הראשונים ועוד אחד, וזה גדול שווה מ-SN. וכנ"ל כמובן TN, גם ל-TN יש בדיוק אותה תכונה, אז זה סדרה עולה. טוב, עכשיו אני רוצה בעצם ניגש לנימוק, אם AN מתכנס, סיגמה AN מתכנס, מה זה אומר? זה סדרת הסכומים החלקיים שלו, אז זאת אומרת, שסדרת הסכומים החלקיים שלו שואפת לגבול, כשאין שואף לאינסוף. ליתר דיוק היא עולה לגבול, כי זו סדרה עולה. כלומר, S1 קטן שווה מ-S2, Sn וכו', וזה עולה לגבול S. אז אתם... טוב. מצד שני, Tn... הוא רק יותר קטן, TN קטן שווה מ-SN, וראו, הסדרה הזאת עולה לגבול, אז היא גם חסומה על ידו. אז מה קיבלנו? קיבלנו ש-TN היא מצד אחד סדרה עולה, מצד שני סדרה חסומה, סדרה עולה וחסומה מתכנסת. כן, לפיכך, TN סדרה עולה וחסומה, לכן מתכנסת. טוב, זאת הטענה, בבקשה. זה נכון גם אם זה רק אחרי מקום מסוים. כן, אני אתייחס לזאת רגע. עכשיו אני רוצה להתייחס שנייה לכיוון השני, לניסוח השני, אם BN מתבדר, אם ה-BNים מתבדרים, כלומר ה-TN, הסכומים החלקיים של ה-BNים שואפים לפלוס אינסוף, אז הסכומים החלקיים של טור עוד יותר גדול, בוודאי קל וחומר ששואפים לפלוס אינסוף, ולכן מתבדרים. זה פשוט אותו דבר שקוראים אותו עוד פעם. הערה נכונה הייתה פה, במשפט הזה, ובכל המשפטים שיבואו אחר כך, כבר הערנו שבעצם... ההתכנסות או התבדרות של הטור בכלל לא מושפעת מזה אם אני עושה איזה שהם שינויים במיליון האיברים הראשונים שלו. כן? מה שקורה, מה שמשנה, רק זנב הטור, מה שקורה ממקום מסוים, יכול להיות רחוק, והלאה. התחלה, מה שעושים למספר סופי של איברים איננו משנה. אז לפיכך, גם כאן מספיק ש-AN יהיה גדול שווה מ-BN, החל ממקום מסוים. לא צריך, זה לא צריך להתקיים החל מ-1. אם זה קורה החל מ-N שווה ל-100 או 1,000, טוב, באותה מידה, כשוב, 100 האיברים הראשונים או 1,000 האיברים הראשונים, זה סכום סופי, לא משפיע על עצם ההתכנסות. אז, הדבר הזה הוא הסיבה שהתחלתי לדבר דווקא על טורים בעלי מחוברים חיוביים, כי הטורים, כל הסכומים החלקיים הם מיד מוכרחים להיות סדרה עולה וחסומה. אז לכן קל מאוד לטפל בהם. לכן התחלתי מדברים חיוביים. טוב. עכשיו, אם אני עושה את ה... הקבלה
לאינטגרלים מוכללים, אז זכרו, המשפט הראשון על אינטגרלים מוכללים הייתה עם פונקציה אחת קטנה לפונקציה שנייה, המשפט השני היה עם המנה של שתי פונקציות שואפת לגבול. אז שוב אפשר להשוות אותם, אותו משפט ינוסח גם פה. אז הנה המשפט הבא יגיד דבר כזה. שוב אני לוקח AN, BN, חיובים. אני לוקח הפעם גדולים ממש מאפס ולא גדולים שווים, מכיוון שאני עומד לחלק אותם עוד רגע זה בזה, אז לא כדאי שיהיה לי במחנה חשש מאפס. עם BN גדולים מאפס, והגבול של נאמר AN חלקי BN, כאשר N שואף לאינסוף, שווה למספר L. ברור שיש פה מספרים חיוביים, הגבול שלהם הוא יכול להיות רק גדול שווה מ-0, זה באופן אוטומטי, אבל אני דורש שהוא יהיה גדול מ-0. אז הטענה היא שב... נכתוב את זה במפורש ככה. אם הגבול הזה L הוא גדול מאפס וגם קטן מאינסוף, אני גם מקבל את אינסוף בתור גבול. גבול אפשרי? לא. לא. אז כאן הדרישה היא לא אפס, לא אינסוף, מספר סופי. אז שני הטורים. אז הטורים סיגמה AN וסיגמה BN, או ששניהם מתכנסים, או ששניהם מתבדרים לפלוס אינסוף. או שניהם מתכנסים, או שניהם מתבדרים לפלוס אינסוף. כלומר, שניהם עושים אותו דבר. אם באופן אסימפטוטי, אם בגבול אחד בערך פרופורציוני לשני, זה מה שכתוב פה, אז גם ההתנהגות שלהם היא אותו דבר, זו הטענה. אז הנימוק הוא כך. מה פירוש גבול? גבול אומר ש-N חלקי BN קרוב ל-L עד כדי אפסילון, עבור N'ים די גדולים. AN חלקי BN, פחות L, את זה אפשר לעשות קטן מאפסילון, מתי אם נלך די רחוק בסדרה הזאת, עבור N ממקום מסוים ואילך. כן? או AN חלקי BN נמצא בין L פלוס אפסילון ל-L מינוס אפסילון, אלא היה כזכור מספר חיובי, זו ההנחה שלי, ולכן אני דואג לקחת אפסילון מספיק קטן, כך של פחות אפסילון, גם הוא עצמו יהיה מספר חיוב. טוב, זה נותן לי את האפשרות להעריך את AN בעזרת BN ואת BN בעזרת AN. כל אחד חוסם את השני. כיוון אחד אומר ש... מה זה? AN קטן שווה מהקבוע L פלוס אפסילון BN. אגב, חיובי. חיובי. הכיוון השני אומר ש-BN קטן שווה מ-1 חלקי L מינוס אפסילון AN. גם הוא חיובי. וזה הכל. כי מה אמרנו? נניח ש... הטור סיגמה BN מתכנס, אז גם הטור שאיבריו הם L פלוס אפסילון BN, גם הוא מתכנס, כי קודם אמרנו שאם כופלים בקבוע, הטור ממשיך להתכנס, אז הטור הגדול מתכנס, ולכן הטור שקטן ממנו, הטור החיובי שקטן ממנו ודאי מתכנס. הראשון אומר,
אומר ככה, אם סיגמה BN קיים, זה גורר סיגמה AN קיים. השני אומר את ההפך. השני כתוב, אם סיגמה AN קיים, אם תכפילו אותו בקבוע, עדיין הוא יהיה קיים, ולכן הטור החיובי שקטן ממנו, בוודאי, בוודאי, על אחת כמה וכמה, מתכנס. דומה למשפט הקודם, במשפט הקודם פשוט דרשנו אי שוויון ביניהם. פה דרשנו שהגבול של המנות שלהם, כלומר הם בערך מתנהגים אותו דבר. לפעמים יהיה פה לזה שימוש יותר נוח, כי לפעמים קל מאוד לחשב גבולות, ויותר קל לחשב גבול מאשר להוכיח אי שוויון. אז הנה דוגמה שכדאי להשתמש בזה. תארו לעצמכם את התור סיגמה n הולך עד אינסוף, נאמר n חלקי n בשלישית פחות 1. אז בואו נתחיל מ-n שווה ל-2 שלא אחלק פה ב-0. ראו, ההיגיון בכל התורים האלה אומר ככה, לא חשוב מה קורה בהתחלה, חשוב מה שקורה עבור n'ים גדולים. עבור n'ים גדולים, האחד הוא זניח לעומת n בשלישית. אז המחוברים פה הם בערך n חלקי n בשלישית, בערך רק, כלומר בערך 1 חלקי n בריבוע. אז n חלקי n בשלישית מינוס 1, נאמר מזכיר עבור n'ים גדולים את 1 חלקי n בריבוע. אז על הטור 1 חלקי n בריבוע, אני יודע שהוא מתכנס, כי בשיעור שעבר הוכחתי את זה על ידי איזה שם טריקים. אז ידוע כבר כי סיגמה 1 חלקי n בריבוע מתכנס. אז הייתם רוצים להגיד, אוקיי, הטור הזה קטן ממנו ולכן מתכנס גם כן. אבל לרום הזה הוא לא קטן ממנו, הוא דווקא גדול ממנו. עכשיו אי אפשר להגיד, עכשיו לא נכון להגיד שאחד חלקי n בריבוע הוא הגדול, ואחד ו-n חלקי n בשלישית פחות 1 הוא הקטן, ושניהם גדולים מעבר. זה פשוט לא נכון. המכנה פה יותר קטן מאשר פה, לכן, סורי, אי השוויון דווקא הולך בכיוון הזה. אז סתם במשפט השוואה ישיר להגיד, הטור הגדול מתכנס לכם גם הטור הקטן מתכנס, לא נכון, זה לא עובד פה. אבל המבחן, הסתכלות על המנה כן עובדת. זה לא נכון. לעומת זאת, אם תסתכלו על לימיט של AN חלקי BN, אז אחד מהם נקרא לו AN, כלומר, לזה נקרא AN ולשני נקרא BN, ברור שאין שואף לאינסוף, זה בערך, תסתכלו על החזקות הכי גבוהות, זה בערך כמו N בריבוע, זה בערך כמו N בריבוע, ברור שהגבול הזה הוא כמה? כשאין שואף לאינסוף? 1. לכן, לפיכך, לכן, הטור 1 חלקי n בריבוע והטור החדש שעכשיו אני מדבר עליו בעלי אותה התנהגות. טוב, על הראשון אני יודע כבר משיעור קודם שהוא מתכנס, לכן גם השני מתכנס, למרות שהוא גדול ממנו. גדול ממנו אבל לא גדול בהרבה, טיפה יותר גדול. ראו, אני ממשיך לאדם טיפה את הקריטריונים האלה של השוואה, ועד עכשיו היה לנו ה-
אני אסכם את שני הקריטריונים, ואחר כך אני אוסיף עליהם שלישי. ואחר כך יבוא סוף האחר המונים, שאני לא אדבר עליהם בכלל. סיכום, אומר, פעם אחת הטבלה הזאת אומרת ככה, בואו ניקח. פעם אחת אמרתי ש-AN קטן ש... אני יודע. AN גדול שווה מ-BN, שניהם חיובים, ואז המסקנה הייתה סיגמה AN, מתכנס, גורר סיגמה BN. מתכנס. אחר כך התכונה השנייה הייתה AN חלקי BN שואף ל-L. אז פה המסקנה הייתה עם... ששני הטורים מתנהגים אותו דבר. זה קיים, אם ורק אם, הפעם בשני הכיוונים, סיגמה BN. מתכנס. אני אנסה אחר כך להוסיף לזה עוד שורה אחת, עוד קריטריון אחד. אז הנה עוד קריטריון אחד, עוד טיפ-טיפה יותר עדין. הפעם... שוב, אני לוקח טור, שני טורים בעלי איברים חיוביים, והפעם ההשוואה היא לא ישירות AN ל-BN, אלא ככה. אם AN פלוס 1 חלקי AN גדול שווה מ-BN פלוס 1 חלקי BN. ונתון, הנה, ונתון... אי השוויון הזה, עבור איזה אנים, עבור, כבר אמרנו, לא צריך להניח את זה לכל אנים, מספיק שזה יתקיים ממקום אחד מסוים והלאה, ודיינו בכך. והטענה, אם סיגמה AN מתכנס, אז גם סיגמה BN מתכנס. מה ההיגיון מאחורי זה? חישבו לרגע על טור גיאומטרי. בטור גיאומטרי, כשאתם מחלקים שני איברים עוקבים, זה המנה. אז תראו עצמכם שזה מייצג איזשהו מנה, יחס בין איברים עוקבים, זה מייצג איזשהו מנה. אז אם הטור, אם המנה הגדולה, קצב הגידול המהיר מתכנס, אז הטור עם המנה הקטנה, קצב הגידול היותר איטי, בוודאי שמתכנס, מתכנס יותר לאט. האיברים, בעצם אני מודד פה לא את גודל האיברים, אלא את קצב גידול האיברים. טוב, איך מוכיחים את זה? אז בואו נראה, אמרתי... שהאי השוויון מתכנס, מתקיים ממקום מסוים ואילך. ללא הגבלת כלליות, בואו נחליט שהוא מתקיים מאחד. אם הוא לא היה מתקיים מאחד, אז הייתי חותך את ההתחלה ומתחיל להסתכל על הטורים, רק ממקום שהוא כן מתקיים. הלא, זה לא משנה. מה, לגבי התכנסות, זה לא משנה מאיפה אני מסתכל על הטור, זנב הטור הוא הקובע בלבד. אז ללא... הגבלת כלליות, נניח כי הנ"ל מתקיים לכל N, לכל N מ-1. ונכתוב אותם אחד אחרי השני, את כמה הראשונים. אז עבור N שווה ל-1, יהיה כתוב שם משהו, אני יודע, עבור N שווה ל-1. יהיה כתוב שם A2 חלקי A1, גדול שווה מ-B2 חלקי B1. עוד אחד, N שווה ל-2. יהיה כתוב A3 חלקי A2, גדול שווה מ-B3 חלקי B2. וכך הלאה. נכתוב עוד כמה, נכתוב את זה נניח עד N. AN חלקי AN פחות 1, גדול שווה מ-BN, חלקי BN פחות 1. אגב, כולם חיובים, כל הדברים האלה הם חיובים.
עכשיו נכפול אותם זה בזה. אלה מספרים חיוביים, אז מספרים, לכן אני יכול לכפול אי שוויונות זה בזה, וכיוון אי השוויון ישמר. מה קורה כשאתם כופלים בזה? אז A2 שבראשון מצטמצם A2 שבשני, A3 שבשני מצטמצם A3 שבשלישי וכולי, כשתכפלו אותם זה בזה, הכל יצטמצם חוץ מה-A1 שבמחנה הראשון וה-AN שבשני, וכנ"ל בשני BN חלקי B1. נכפול זה בזה. ובזה סיימנו, מכיוון שאני יכול לכתוב ככה, ש-BN עכשיו קטן שווה מקבוע B1 חלקי A1, שזה מספר קבוע כפול AN. וכמובן, הכל חיובי. טוב, אז אם הטור סיגמה AN מתכנס, אז גם אחרי שאני אכפול אותו באיזשהו קבוע חיובי ולא ישנה שום דבר להתכנסות, והטור BN הוא טור חיובי יותר קטן ממנו. טוב, אז לפי משפט ההשוואה הראשון שניסחנו, אם הטור הגדול מתכנס, הטור הקטן ממנו בוודאי שמתכנס, וסיימנו. והמסקנה לפי משפט ההשוואה הראשון שראינו. אני עכשיו רוצה ללכת לטבלה עוד פעם ולהוסיף גם את ההנחה הזאת, וככה AN פלוס 1 חלקי AN גדול מ-BN פלוס 1 חלקי BN, הכל חיובי. אז גם פה המסקנה היא סכום AN מתכנס גורר שהיותר קטן סכום BN מתכנס. אני מסכם אותם מכיוון שבהמשך יהיה לזה שימושים, בפרט לזה אני אחזור עוד כמה פעמים בהמשך השיעור או בשיעורים הבאים. אני אשתמש גם בזה. טוב, אז יש לנו שלושה משפטי השוואים שכולם בעלי אותו אופי. אחד טיפה, כולם אומרים, יש לכם טור גדול, טור קטן, אם הטור הגדול החיובי מתכנס, אז הטור הקטן החיובי מתכנס. טוב, עכשיו למשפט מסוג אחר. כמה פעמים דיברתי והזכרתי את זה, שכל מה שאני עושה, כמעט כל מה שאני עושה, מקביל לאינטגרלים מוכללים. למשל האחרון, לזה אני לא מכיר הקבלה באינטגרלים מוכללים, אבל שני הקודמים הם ממש מקבילים. אז הנה המשפט שהוא הכי הכי מקביל מכולם, והנה הוא. הוא פשוט גם נקרא מבחן האינטגרל, הוא אומר, אתם יכולים להשוות טור אינסופי ישירות עם אינטגרל מוכלל. לא רק להגיד שהסיפור דומה, שההוכחה דומה, ממש השוואה ישירה. טוב, עכשיו הנה לכם, נכתוב את זה ככה. מבחן האינטגרל. עכשיו נתונה לכם פונקציה חיובית, יורדת, אינטגרבילית. נתונה f של x חיובית לא עולה יכול להיות במובן החלש, כלומר יכול להיות שהיא קצת יורדת, אחר כך נשארת קונסטנטה, עוד פעם יורדת, עוד פעם קצת קונסטנטה, זה בסדר גמור, רק אסור לה לעלות, היא לא צריכה להיות ממש יורד במובן החריף. ו אינטגרבילית על כל קטע
אני יודע, אלפא, בטא, אנחנו נמצאים אלפא, בטא, החל מ-0, נאמר מ-0 עד אינסוף. שוב, זה לא כל כך חשוב אם זה קורה מ-0 או זה קורה מ-500 והלאה. כלומר, תמיד ההתחלה לא כל כך משנה. מה שמשנה זה מה שקורה באינסוף. והטענה היא ככה, אז האינטגרל של f של x dx מ-0 עד אינסוף קיים, אם ורק אם, הולך לשני הכיוונים, אם ורק אם הסכום, עכשיו לוקח את ה... F רק בנקודות השלמות, F בנקודה 1, F בנקודה 2, אז עשיתי ממשתנה רציף, משתנה בדיד. אז יהיה F בנקודות N, N שווה, אני יודע, מ-1 עד אינסוף, אם ורק אם, הטור הזה מתכנס. השוואה ישירה בין התכנסות של אינטגרל מוכלל לבין טור אינסופי. אוקיי, זה איך הולך את ההוכחה. אז איך לומר, כמוטיבציה, תארו לכם את הדבר הזה. F של X נראית כך, יורדת, זהו F של X. עכשיו יש לכם את... זה F בנקודה 1, זה F בנקודה 2. אם זה n, אז הגובה הזה הוא f של n, אז אני מסכם את אלה. טוב, אז ברור מה שצריך לעשות זה איכשהו להשוות את השטח שמתחת לעקום עם הגבהים האלה והמרחקים ביניהם. הטענה היא לא שהם מתכנסים לאותו גבול. לא, לא. נשאלה שאלה, האם הם מתכנסים לאותו גבול? בוודאי שלא. לא טענתי בשום מקום שהאינטגרל... ערך האינטגרל וסכום הטור הם אותו דבר. לא, שניהם מתכנסים. אם אחד מתכנס, השני מתכנס, ולהפך, בשני הכיוונים. לא לאותו סכום. בסוף תראו שיש גם איזושהי הערה קטנה על הקשר בין הגדלים, אבל הם לא שווים, בשום אופן לא שווים. אז... ראו, ניקח לרגע, אני יודע, את x בין k מינוס 1 ל-k, בין שני מספרים שלמים עוקבים, איזשהו קטע. אז טוב, הפונקציה היא יורדת, אז f של x בקטע הזה, נאמר, בקטע הזה, מה קורה? f של x קטן שווה מ-f של k מינוס 1, גדול שווה מ-f של k. אז הציור אומר ככה, הנה לכם הפונקציה, k מינוס 1, k, זה f ב-k, זה f ב-k מינוס 1, בכל נקודה x באמצע ערך של הפונקציה, בין זה ובין זה. זה מה שכתבתם. טוב, אז נעשה אינטגרציה גם. אז נעשה עכשיו אינטגרל של fx dx, אני מחליט לעשות אותו בין k מינוס 1 ל-k, קטן שווה מהאינטגרל של הפונקציה שכתובה בצד ימין. שימו לב, אני כתבתי את זה בתור קבוע, אבל גם הקבוע הזה הוא גם פונקציה, קונסטנטה. אז אינטגרל... מ-k מינוס 1 עד k של f k מינוס 1 קבוע dx וגדול שווה בצד השני מאותו דבר אינטגרל מ-k מינוס 1 עד k של f של k dx אבל האינטגרלים שבקצוות זה ברור מה הם.
מה כתוב פה? כתוב פה קבוע, אינטגרל של קבוע אל קטע. אינטגרל של קבוע זה הקבוע כפול אורך הקטע. שימו לב, זה מספר קבוע. טוב, אז זה פשוט שווה ל-f של k כפול אורך הקטע 1. אותו דבר גם בקצה הימני. אינטגרל של קבוע כפול, קבוע כפול אורך הקטע, אז זה f של k מינוס 1 כפול אורך הקטע. עוד פעם אחד. עכשיו נתחיל לסכם את זה. זה נכון לכל K, אז נתחיל לסכם את זה עבור ה-K'ים השונים. נסכם עבור ה-K'ים. אז יהיה ככה כתוב את זה. סכום, K הולך, עוד רגע נחליט מאין לאן, עד נניח עד N, ופה יהיה F של... אני כותב את מה שהיה כתוב, סכום מ-k מינוס 1 עד k, f של x dx, וקטן שווה, קטן שווה, סכום של f k מינוס 1, k הולך מ-1 עד n, וגם בצד שמאל אותה חוכמה. שוב, סכום k הולך מ-1 עד n של f של k. אז מה עשיתי? יצאתי מאי שוויון, אחר כך עשיתי עליו אינטגרציה, אחר כך עשיתי עליו סיכום על ה-K. מה זה פה באמצע? ראו, אני עושה פה אינטגרל מ-0 עד 1, מ-1 עד 2, ולבסוף מ-N מינוס 1 עד N. כשאני מחבר אותם, מה זה? זה אינטגרל על קטעים רצופים. אז זה אינטגרל, הגבול התחתון התחיל מ-0 עד 1, והסתיים בעבור k שווה ל-n, n מינוס 1 עד n, סך הכל לא יש פה אינטגרל מ-0 עד n. טוב. אז באמצע כתוב פשוט אינטגרל מ-0 עד n של f של x dx. בצד ימין כתוב סיגמה של fk מינוס 1, 1 עד n. אז מה כתוב פה בעצם? כתוב פה מ-f של 0 ועוד f של 1 עד f של n פחות 1. בצד השמאלי לגמרי כתוב סיגמה fk 1 עד n, אז כתוב פה מ-F1 עד Fn. טוב. אז בצד, באמצע יש לכם אינטגרל, בצד, בשני הקצוות יש לכם סכום מחלקים. בואו נאמר שאני מסכם את הסכומים החלקיים מ-0 והלאה. אז פה כתוב, בצד ימין כתוב הסכום החלקי עד n מינוס 1, ובצד שמאל כתוב הסכום החלקי עד fn, אבל לעומת זה הראשון נהדר פה. תראה מה f של 0 חסר שם. אז sn פחות הקבוע הזה. אז קיבלתם שהאינטגרל מ-0 עד n של f של x dx קטן שווה מהסכום החלקי ה-n מינוס 1 גדול שווה מהסכום החלקי ה-n פחות איזשהו קבוע. ובזה סיימנו. כי כיצד מוגדר סכום של טור? על ידי שהסכומים החלקים שואפים לגבול. כיצד מוגדר האינטגרל של f עד אי סוף? אני לוקח את הגבול העליון כמשתנה ונותן להן לשאוף לאי סוף. אז יותר מזה, אני מדבר על פונקציה חיובית.
אז האיברים של הסדרה הם חיוביים. אז כשמדובר בסדרה עם איברים חיוביים, מה אתם יכולים להגיד על הסכומים החלקיים? איזה מין סדרה הם יוצרים? סדרה עולה. כן? אז SN זאת כזכור סדרה עולה. אם אתם זוכרים איך הגדרנו אינטגרל מוכלל, כתבנו I של הגבול העליון, אינטגרל מ-0 עד N של F. גם זאת סדרה עולה עם N, מכיוון ש-F היא פונקציה חיובית, ככל שתלכו, תיקחו את הגבול העליון יותר יום רחוק, אתם מסכמים על קבוצה יותר גדולה, אז IN גם כן פונקציה עולה. ועכשיו אנחנו קוראים את זה באיזה כיוון שאתם רוצים. הטענה לא הולכת בשני הכיוונים. אם האינטגרל המוכלל קיים, אז הטור מתכנס, אם הטור מתכנס, אז האינטגרל המוכלל קיים. עכשיו, תקראו את זה באיזה כיוון שאתם רוצים. נניח שהאינטגרל המוכלל קיים, אז האינטגרל עד אינסוף, האינטגרל הזה כשאין שואף לאינסוף, קיים, ואז אתם רואים ש-SN היא סדרה עולה, חסומה, לכן מתכנסת. אם אתם רוצים בכיוון ההפוך, עכשיו תגידו, נניח שהטור הוא נתון שהטור מתכנס. אם כך, הסדרת הסכומים החלקיים הזאת היא סדרה עולה ושואפת לגבול. ואז אתם רואים שהאינטגרל כפונקציה של N היא פונקציה עולה וחסומה על ידי הגבול. בכל מקרה, סדרה עולה וחסומה, הפונקציה עולה וחסומה תמיד מתכנסת. אז לכן תמיד אחד גורר את השני. ומכאן המסקנה על ההתכנסות. עכשיו צריך להוסיף עוד דבר אחד, אתם מקבלים גם אי שוויונות בין סכום הטור לבין האינטגרל. עכשיו כאשר אין שואף לאינסוף, אז בפרט אני יכול להגיד את הדבר הבא. כאשר אין שואף לאינסוף, אז באמצע יש לכם את האינטגרל מ-0 עד אינסוף של F, קטן שווה, זה סכום הטור. כשאין שואף לאינסוף, זה שואף לסכום הטור. סכום Fn, מאיפה אמרנו? מ-0 התחלנו עד אינסוף, ובצד השמאלי כתוב פה Sn, שואף גם כן לסכום הטור. סכום הטור n, 0, אינסוף של Fn, אבל בלי האיבר הראשון, פחות F של 0. אז אתם רואים שהאינטגרל, ערך האינטגרל נמצא חסום מלמעלה על ידי סכום הטור, וחסום מלמטה על ידי סכום הטור פחות המחובר האחד, מחובר ראשון. אז אחד ממש חוסם את השני. כמובן הם שונים זה מזה. טוב. הנה אני אתן לזה שימוש מיידי וממש מתבקש. ככה זה, שימוש, דוגמה. כשדיברנו על אינטגרלים מוכללים, אמרנו שהאינטגרל של dx חלקי x בחזקת p, מ-1 עד אינסוף, מתי מתכנס עבור p גדול מ-1, מתבדר, עבור פי קטן שווה לאחד. טוב, אז אנחנו הפעילו את המשפט האחרון עם הפונקציה המתאימה. אז נבחר F של X שווה לאחד חלקי X בחזקת פי. מה היו שם הדרישות? פונקציה אינטגרבילית בוודאי, היא רציפה. היא מונוטונית יורדת? כן, היא בהחלט מונוטונית יורדת. לכן את המשפט הקודם אפשר להפעיל ומיד להגיד מסקנה. אומרת, האינטגרל dx חלקי x בחזקת p מתכנס בדיוק אם ורק אם הטור סיגמה 1 חלקי np מתכנס. טוב, אבל את זה אני יודע מתי הוא מתכנס.
פי גדול מאחד, אך ורק פי גדול מאחד. מסקנה, גם הטור הזה מתכנס עבור פי גדול מאחד. לכן גם הטור 1 חלקי n בחזקת פי, 1 אינסוף, מתכנס עבור פי גדול מאחד, מתבדר, לא מתכנס כי הנימוק הולך לשני הכיוונים, עבור פי קטן שווה לאחד. זאת אומרת, מדי פעם בפעם אני חוזר לדוגמה הזאת, כי נוח לעבוד עליה. בעצם כבר הבאנו את הדוגמה הזאת. פעם אחת הבאתי את זה עבור פי שווה לשניים, סיגמה 1 חלקי n בריבוע מתכנס, זה היה על ידי איזשהו נימוק עם השוואה לטור טלסקופי. אחר כך הבאתי את זה עבור פי שווה לאחד, הטור ההרמוני, אז בעזרת קריטריון קושי ראינו שהטור הזה מתבדר. אז הנה לכם הפעם את הכל בבת אחת. פי גדול מאחד מתכנס, קטן שווה לאחד מתבדר, והנושא בעצם נסגר. עכשיו שוב, כמו בכל המשפטים הקודמים, אני לא חייב להתחיל לקחת את זה מאחד, וגם את המבחן האינטגרל, אני לא חייב לקחת את זה מהנקודה אפס והלאה. מספיק שזה יהיה ממקום מסוים ואילך, ועדיין המסקנה היא אותה מסקנה. אוקיי, הפסקה.